שלום וברכה לכולם, ערב טוב. אנחנו הערב ברוח מסכת כתובות, למרות שאנחנו בעיצומו של חזקת הבתים. ולמעשה שתי הסוגיות שנעסוק בהן הן סוגיות שיש להן מקבילות חשובות ומרכזיות דווקא במסכת כתובות. אז עסקנו אתמול בעניין תליוהו וזבי, הסוגיה של מקח מאולץ, וסיימנו בזה שכדי להתגונן מפני אותו מקח מאולץ נדרשת מסירה של מודעה. אז הגמרא מסבירה שאם לא נמסרה מודעה, שטר המכר תקף, בהתאם לדעתו של רב הונא שדיברנו עליה אתמול, שתליוהו וזבין זביני זביני, שהמקח המאולץ באמת חל, אבל אם נמסרה מודעה, היא באמת מסוגלת לבטל את שטר המקח. לכאורה מדובר על הלכה פשוטה, שמבוססת על אותם דיני מודעה שכבר למדנו, ובכל זאת הגמרא עכשיו מבקשת קצת לערער על כל ההנחה הזאת, ולשאול האם כאשר נמסרה מודעה, אז חתימת העדים על השטר באמת מאבדת את המשמעות שלה? השאלה הזו היא בעצם שאלה בהלכות עדות, או ליתר דיוק בהלכות עדות שבשטר, וכפי שמאירים כאן הרשב"ם, שאר הראשונים, למעשה מדובר על סוגיה ערוכה בגמרא בפרק השני בכתובות, אז אנחנו לומדים בבא בתרא, הראשונים כאן העריכו הרבה בעומק אותה הסוגיה בכתובות. ובכן שואלת הגמרא, אנחנו בדף ממחת עמוד ב', ממש בתחתית העמוד, איני, כלומר, האם אמנם רבון הסבור שכאשר הייתה מודעה, אז חתימת העדים על השטר הופכת לחסרת משמעות, ואמר רב נחמן, העדים שאמרו אמנה היו דברינו אין נאמנים, מודעה היו דברינו אין נאמנים. ומסביר כאן הרשב"ם בהרחבה רבה, וכך גם בתוספות באריכות לאור אותה סוגיה בכתובות. שאם העדים חתומים על השטר והחתימה שלהם מקוימת, הם לא יכולים לבוא ולקבוע שהשטר הזה הוא שטר אמנה, כלומר שטר פיקטיבי, שבעצם לא נכתב לצורכי גבייה. או הם לא יכולים לומר שהשטר הזה שהם חתומים עליו, זה בעצם שטר שמראש הוטלה עליו מודעה. אז הקשר הדיון בכתובות שם הוא עניין הפה שאסר הוא הפה שיתיר. כלומר, אם העדים אומרים זו חתימתנו, אבל דעו לכם שחתמנו על שטר אמנה. אבל הרשב"ם והתוספות כאן מדגישים שכאן אפילו אם העדים עצמם מודים שזו חתימתם, כלומר שיש כאן הפה שאסר, ואם ככה לכאורה הם יכולים היו לומר אבל השטר הזה פסול, לא, הם לא יכולים לטעון את זה. משום שברגע שהשטר הזה הוא שטר כשר, אם יבואו העדים ויאמרו שהשטר הוא שטר אמנה או שטר שיש בו מודעה, הם בעצם מבטלים הלכה למעשה את העדות שלהם שבשטר. והרי כלל גדול שעומד במוקד אותו דיון בכתובות שם, שהעדים החתומים על השטר נעשה כמי שנחקרה עדותם בבית דין. ולכן, אם הם באמת מאשרים את החתימות שלהם על השטר, ממילא השטר הופך לעדות מוצקה, לעדות חד משמעית. וכאשר הם באים עכשיו לפקפק בעדות הזאת, ולומר שזה בעצם שטר אמנה, או שזה בעצם שטר שהייתה עליו מודעה, הדברים שלהם לא מתקבלים. ובכן לענייננו שוב, איך אומר רב הונא, שאם אומנם הייתה מודעה מראש, השטר פסול? הרי אם העדים מודים שהם חתמו על השטר, הם לא יכולים לבוא אחר כך ולומר מודעה היו דברים. עונה הגמרא, הנמילי על פה, דלא עתי על פה ומר על השטרה, אבל בשטרה, עתי שטרה ומר על השטרה. כלומר, אם יבואו העדים ויאמרו בעל פה שהייתה מודעה, הדברים שלהם באמת לא יתקבלו, כמו שאומרת, אותה סוגיה בכתובות. לרגע שאתה חתום על שטר, אתה לא יכול עכשיו לבוא ולספר סיפור שבעצם הייתה כאן מודעה. אבל, כמו שראינו אתמול, הסוגיה שלנו עוסקת במצב שבו העדים חתמו מראש על שטר מודעה. ובמקרה כזה, שטר המודעה שנחתם מראש, באמת יכול לבטל באופן מובנה את שטר המכר שעליו הם יחתמו לאחר מכן. ולכן שוב, עדים בעל פה לא יכולים לבוא ולומר מודעה היו דברינו, אבל אם יש שטר מודעה שקדם לשטר המכר, אזי הדבר הזה אכן מועיל. הוא מברר את הגמרא גופה, אמר רב נחמן, אמנה היו דברינו אין נאמנים, מודעה היו דברינו אין נאמנים, כמו שראינו, אבל מר ברב אשי חולק ואומר, אמנה היו דברינו אין נאמנים, מודעה היו דברינו נאמנים. מה הייתה? מה? שזה ניתן להיכתב וזה לא ניתן להיכתב. אז מר ברב אשי מבחין בין עדים שטוענים טענה שקשורה לשקר וזיוף, שזה שטר פיקטיבי, שטר אמנה, שאם זה מה שבאים העדים ואומרים הם באמת לא נאמנים, ושוב הרשב"א מצטט מן הסוגיה ההיא בכתובות שמדגישה שכתיבת שטר אמנה היא בגדר אל תשכן בהולך העוולה. כלומר אם יבואו העדים ויאמרו על השטר שהוא שטר אמנה, אנחנו לא נקבל את דבריהם, כי הם ממש מתארים מציאות בעייתית, מורכבת ואפילו אסורה. עכשיו כמובן גם מודעה קשורה למציאות מאוד לא רצויה, כאשר אדם אחד מאלץ אדם אחר למכור. אבל להיות שסוף כל סוף יש מנגנון הלכתי כזה, מנגנון של מודעה שבעצם מטרתו היא מטרה טובה, מנגנון של מודעה בא להציל השוק מיד עושקו, אז השטר הזה של מודעה באמת ניתן להיכתב. ובזה העדים בכל זאת נאמנים לומר שדבריהם היו מודעה, כך החילוק של מר ברב אשי. עכשיו כמובן הרשמם והתוספות פה מדגישים שלפי מר ברב אשי, המכשול הקודם שדיברנו עליו, דהיינו העובדה שעדים אחרי שהם חתומים בשטר לא יכולים לבוא ולשנות ולעקור את התוקף של החתימה שלהם.
כי עדים החתומים על השטר נעשה כמי שנחקר עדותם בביתי. ואם יבואו עכשיו ויספרו סיפור אחר, אז זה ממש יש כאן בעיה של כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד. כאמור, מדגישים התוספות והרשב"ם שמר ברב אשי בוודאי חולק על זה. כלומר, מר ברב אשי יבין שדברי העדים, כשאומרים שמודעה היו דברינו, הם בעצם פרשנות על מה שהם כבר אמרו. הם לא סותרים את דבריהם הראשונים. ועד יכול לפרש את דבריו גם כשהוא לא סותר אותם. ולכן אין כאן בעיה של כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד. ממילא, לפי מר ברב אשי, הבעיה היחידה היא אם באמת הם מספרים סיפור שלילי ובעייתי, דהיינו שחתמו על שטר מודעה. אני רק מדגיש שוב שכל זה כמובן לא קשור למקרה הקודם שעליו דיברנו, כאשר העדים לא רק טוענים בעל פה אמנה או מודעה, אלא חתמו מראש על מודעה. ואז באמת יפה כוחה של אותה מודעה לבטל את השטר, וכפי שהסבר. ומכאן להלכה הבאה במשנה, שכמו שציינתי מקודם, גם היא מענייני מסכת כתובות, אז למדנו במשנה שאין לאיש חזקה בנכסי אשתו. כלומר, שגם אם הבעל בא ואכל פירות מנכסיה של האישה במשך 3 שנים ויותר, הדבר לא נחשב כחזקה. אין לו טענה לבעלות על הקרקע, אלא רק זכות אכילת פירות. ועל זה שואלת הגמרא, דף ממתת עמוד א', פשיטה, כיוון דאית לי לפירה, פירה הוא דקה אחי. ומסביר הרשב"ם שבעצם ידוע לכולם שזכות הבעל באכילה בנכסי אשתו, זכות הבעל בנכסי אשתו היא רק לאכילת פירות. ואף אחד לא יפרש את אכילת הפירות הזאת כאיזושהי טענה לבעלות על הקרקע. אז הרשב"ם מזכיר לנו שבדין של משכנתא דסורא, שדיברנו עליו כמה פעמים, באמת בעל הבית צריך למחות ולחזור ולמחות באופן תקופתי, כי האוילם לא בהכרח יודעים האם ראובן שיושב בשדה של שמעון הוא עושה את זה לצורכי חזקה, לצורכי משכנתא או מכל סיבה אחרת, אבל כאשר מדובר על בעל שאוכל את הפירות בנכסי אשתו, פה ברור לכולם בדיוק מה הוא עושה שם. בלשון הרשב"ם, כל העולם יודעים. ולכן אף אחד לא אמור לראות את הדבר הזה כחזקה. ובכן, מה החידוש במשנתנו? ברור שבעל שאוכל פירות מנכסי אשתו, אין בדבר הזה טענה לבעלות, אין בדבר הזה חזקה. עונה הגמרא, לא צריכה, וכתב לה דין ודברים, אין לי בנכסייך. והחידוש הוא שאפילו אם הוא כתב לדבר כזה, וסילק את עצמו מהזכות לאכול מפירות נכסיה, עדיין, אם בפועל הוא יאכל פירות, הדבר הזה לא יתפרש כחזקה. ולמה הוא לא יתפרש כחזקה? מסביר כאן הרשב"ם, ואפילו הכי אין לאיש חזקה, דאין אשתו מקפדת אם יאכל הפירות שלא כדין. כלומר, אם הוא לא עשה איזושהי הסתלקות מיוחדת, אם הוא לא הסיר את הזכות שלו מאכילת פירות נכסיה, ברור שאכילת הפירות לא נתפסת כבעלות. אבל החידוש הוא, שאפילו הוא מאוכל פירות שלא כדין, כלומר הוא הסתלק מנכסיה והוא ביטל ושלל מעצמו את הזכות לאכול פירות. ובכל זאת, גם במצב כזה אם הוא יבוא ויאכל פירות, אשתו אינה מקפדת עליו. ובמקום שבו בעל הבית לא מקפיד, ממילא גם החזקה איננה חזקה. אבל עוד לפני שתברר הגמרא את הלכות החזקה כשלעצמן בין בעל לאשתו, שואלת הגמרא האם ההסתלקות הזאת שהגמרא מתארת, שהוא כותב לה דין ודברים אין לי בנכסה, איך זה בכלל מועיל? שואלת הגמרא, ושוב, סוגיה מובהקת של מסכת כתובות בפרק התשיעי, וכי כתב לה מי הווה? זה שבעל כותב לאשתו דין ודברים אין לי בנכסייך, איזה משמעות יש לזה? והתניא, האומר לחברו דין ודברים, אין לי על שדה זו, ואין לי עסק בה וידיים מסולקות ממנה, לא אמר כלום. וכבר הזכרנו את ההלכה הזאת כאן בחזקת הבתים, שכאשר לאדם יש בעלות על נכס, הוא לא יכול פשוט להסתלק מן הבעלות. אפשר להקנות אותה למישהו אחר, אפשר להפקיר את הנכס, אבל הסתלקות היא פעולה סתמית מדי, במרכאות. וכאשר הנכס אצלך, אתה לא יכול להסתלק, זה לא מועיל. אז מה זה עוזר שהבעל אמר לאשתו דין ודברים אין לי בנכסייך? עונה הגמרא, אמרי לה דברבי ינאי, מתניתין בכותב לה ועודה ארוסה. כלומר שעוד לפני שניסו, ולפני שהוא השלים את הזכות שלו בנכסיה, כבר הוא כותב שהוא מסתלק מן הזכויות הללו. והדבר מועיל כדי רב כהנה, דאמר רב כהנה, דף ממתת עמוד ב', נחלה הבעל לו לאדם ממקום אחר, אדם מתנה עליה שלא יירשנה. כלומר, אדם לא יכול להסתלק מנכס שהוא כבר אוחז בו, כמו שאמרנו, אבל הוא בהחלט יכול להסתלק מנכס שעדיין לא הגיע לידיו. והתוספות כאן בדף ממתת עמוד א', בעריכות מופלגה, ואני קורא ממש משפט אחד, אומרים תוספות, ולירי נראה, דמייטי ראיה, דאף על גב דקיימלן, דאין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, מכל מקום יכול להסתלק מדבר שלא בא לעולם. ונראה שהמשפט הקצר הזה בתוספות שעוד הולך ונבחן בעריכות רבה, אני אומר שוב, אני לא נכנס אליה. אבל המשפט הקצר הזה בתוספות מבטא את מהות ההסתלקות. כאשר אדם יכול להחליט שמשהו לא יגיע אליו. אז נכון, בדרך כלל אדם לא יכול להכיל חלויות ולא יכול לפעול פעולות במה שבכלל לא נמצא ברשותו, במה שעדיין לא שלו. אבל אדם כן יכול להסתלק מדבר שלא בא לעולם. נכון, זה לא בא לעולם, כלומר במובן הזה שזה עדיין לא אצלו, אבל להסתלק מזה ולמנוע את ההגעה של זה אפשר.
כמו שאומר רב כהנא על נחלה הבאה לו לאדם ממקום אחר. אלא שגם כאן מחדדת הגמרא שלא כל הסתלקות מירושה מנחלה באמת מועילה. כי אם מדובר על ירושה מדאורייתא, בפשטות היא חלה מאליה, מסיבות שעוד נרחיב עליהן בעזרת השם בחלק האחרון של המסכת. ולכן דברי רב כהנא בלבד על נחלה הבאה לו לאדם ממקום אחר זה עוד לא מספיק. צריך להוסיף ולומר וכדי רבה, דאמר רבה כל האומר היא איפשי בתקנת חכמים כגון זאת שומעים לו. כלומר אדם לא יכול להסתלק ממה שכבר נמצא בידיו, הוא כן יכול להסתלק מאיזושהי זכות עתידית שעתידה להגיע אליו, ובלבד שאותה זכות היא זכות מדרבנן בלבד. ובלבד שיש בה רק תקנת חכמים. כי אילו היה מדובר על נחלה הבאה לאדם מדאורייתא, יכול להיות שממנה לא יכול היה להסתלק, אבל כאמור זה דיון אחר בהלכות נחלות ועוד חזון למועד. הגמרא רק מאירה מהי כגון זאת, כלומר רבה אמר, שכאשר אדם מוותר על תקנת חכמים שומעים לו כגון זאת. מה זה כגון זאת? רשב"ם כאן מסביר איזו הלכה נלמדה בבית המדרש שרבה בא להשוות את זה לאותה הלכה. אומרת הגמרא כדי רבו נאמר רב, דאמר רבו נאמר רב, יכולה אישה שתאמר לבעלה איני ניזונת ואיני עושה. כלומר גם אישה יכולה להסתלק מראש מן הזכות למזונות שיקנו לחכמים, היא לא רוצה לתת לבעלה את מעשה ידיה, אבל גם לא זקוקה למזונותיו. אז לגבי רמת החיוב במזונות, האם זו תקנת חכמים, האם זה חיוב גמור, מדאורייתא או מדרבנן, שוב אני חוזר ואומר, אמרתי זה כמה פעמים הערב, אלה נושאים מובהקים של מסכת כתובות, ואף על פי שהרשב"ם והתוספות מעריכים גם בזה מאוד מאוד, אנחנו כמובן לא נפליג לכך במסגרת שלנו, במסגרת של חזקת הבתים. סוף דבר, באמת אכילת פירות של הבעל בנכסי אשתו זה לא חידוש, ברור שאכילת הפירות הזאת לא מקנה לו בעלות, החידוש הוא שאפילו אם הוא יסתלק מן הנכסים, ויסתלק באופן המועיל, ויש אופן שמועיל להסתלקות, כאשר אדם מונע את עצמו מראש מזכות כזאת או אחרת, אף על פי כן ולמרות שהוא הסתלק מן הזכות והוא לא רשאי לאכול פירות, אם אכל פירות הוא לא יכול לטעון לחזקה. כי האישה מן הסתם אכלה לו על אכילת הפירות הזו. אלא שהגמרא מוסיפה ומקשה, וכבר ראינו בסוגיות הקודמות קושייה ממש דומה, שמשמע מכל ההלכה כאן שבאמת לבעל אין חזקת 3 שנים בנכסי אשתו, בדיוק כמו שאין חזקה לאומן או לאריס או למישהו אחר שיושב כאן בקרקע בהתר. אבל מה יקרה אם הבעל יביא שטר או עדים שהאישה מכרה לו את הנכס? האם אז הבעל כן יוכל לממש את הבעלות הזו? עכשיו לכאורה ברור שכן, כאילו למה לא? אם האישה החליטה למכור נכס מנכסיה לבעלה, למה שנאמר שהמכר לא מועיל? אבל הגמרא מסבירה למה לא. שואלת הגמרא, הראיה יש? כלומר אם הבעל לא מבקש לטעון לחזקת 3 שנים, אלא הבעל מביא ראיה שהוא קנה את הנכס, האם אמנם במצב כזה הוא יזכה בבעלות על אותו נכס? והרי תאמה, כלומר שהאישה תאמר, נחת רוח עשיתי לבעלי. כלומר האישה באמת מודה שהיא כתבה שטר או הקנתה לו בדרך אחרת, אבל היא מסבירה שכל ההקנאה הזאת לא הייתה ברצינות. כל ההקנאה הזאת הייתה רק כדי לשמח אותו. והמקור למין סברה כזאת של נחת רוח עשיתי לבעלי, של הקנאה לא רצינית לצורכי נחת רוח, המקור הוא במשנה מפורשת, אומרת הגמרא מילות נען במשנה במסכת גיטין. לגבי אדם שקונה שדות מן הבעל, כולל שדות כאלה שמשועבדים לכתובה של אשתו, ועל זה אומרת המשנה, לקח מן האיש וחזר ולקח מן האישה. כלומר, אותו קונה כדי לוודא שהשדות הללו נשארות אצלו, כדי לוודא שאם הבעל יגרש את אשתו, או שהיא תתעלמן, לא יבואו להוציא ממנו את השדות הללו. אז הוא קונה אותה מן האיש, וחוזר וקונה אותה מן האישה. כדי שגם היא תודה ותאמר שאין לה חלק בשדות הללו, והיא לא מתכוונת אי פעם לגבות ממנו את השדות. ועל זה אומרת המשנה בגיטין, מקחו בטל. והרשב"א מדגיש, זה לא שהמקח בטל לגמרי, משום שכל עוד האיש והאישה נשואים באושר ואושר, ברור שאותו לוקח יכול לממש את זכותו. אבל אם הבעל ימות או יגרש את האישה, אזי תבוא האישה ותגבה מן הנכסים הללו. והוא לא יוכל לבוא ולהצטדק ולומר, מה, איך את יכולה לגבות מזה? כבר הקנית לי אותם, קניתי גם ממך. ולמה הוא לא, למה האישה תוכל לבוא ולגבות ממנו? הסברה היא, כמו שהזכרנו מקודם, אלמה אמרה, נחת רוח עשיתי לבעלי. בזה שנתתי הסכמה בדיעבד לאותה מחירה שהוא מכר. אבל זאת לא הייתה הסכמה אמיתית, ולכן עכשיו כשהבעל איננו, כשהבעל גירש אותה ורוצה לגבות את כתובתה, היא גובה מאותם נכסים. ובכן, החנמי, במקרה שלנו, שהיא מוכרת את הנכס לבעלה, ולכאורה הבעל טוען לבעלות, כי הוא אומר, קניתי את זה ממנה, ויש לו ראיה על זה. אבל בכל זאת, תימה, כלומר בכל זאת יכולה לומר, נחת רוח עשיתי לבעלי. ולכן תשים בצד את כל הנושא של חזקת ג' שנים, אפילו אם הבעל יביא ראיה גמורה לבעלות, עדיין לא תהיה לו בעלות. ואם ככה קל וחומר שאין לו חזקת 3 שנים.
עונה הגמרא, התמרה לה, על אותה משנה במסכת גיטין, אמר רבא בר רב הונא, לא נצרכה, כלומר כל ההלכה הזאת שלקח מן האיש וחזר ולקח מן האישה שהמקח בטל, לא נצרכה אלא באותן שלוש שדות, אחת שכתב לה בכתובתה, ואחת שייחד לה בכתובתה, ואחת שהכניסה לו שום משלה. מסביר הרשב"ם שדווקא בשלוש השדות הללו, ההנחה היא שהמכילה של האישה לא רצינית. וכל מה שהיא הסכימה למכור נכס שהבעל שלה כבר מכר, זה רק כדי לעשות נחת רוח לבעלה. כלומר, דווקא בשלוש שדות הללו, אני מבין שהמכר הוא לא מכר רציני. השדה הראשונה, שדה שכתב לה בפירוש בכתובתה, הוא ממש ציין בכתובה שהכתובה תיגבה משדה כזאת וכזאת, ברור שעל שדה כזאת חל שיעבוד מיוחד. אז אמנם נכון, כמו שמדגיש כאן הרשב"ם, הוא שיעבד לה את כל נכסיו בכתובה, אבל אם הוא ציין בתוך הכתובה בכתב נכס ספציפי, שדה ספציפי, מידת השיעבוד על השדה הזו גבוהה יותר. ולכן שוב, אם תבוא האישה וכביכול תמכור את השדה הזו למישהו, ברור שזו מכירה לא רצינית. ברור שזו רק מכירת נחת רוח, אבל היא לא תוותר על זכות כזאת שיש לה בשדה שכתובה בפירוש בכתובה. דוגמה שנייה, השדה שייחד לה בכתובתה, שזה בעצם אותו דבר כמו הדוגמה הקודמת, רק שמקודם מדובר על משהו שכתב לה בהדיה בכתובה, וכאן, אמנם השדה הזו לא נכתבה להדיה בתוך הכתובה, ובכל זאת מעמדה הוא כמו הפותקי, כמו שמסביר כאן הרשב"ם בדפנון עמוד א' למעלה. ולכן גם כאן המחירה היא בעצם מחירה לא רצינית, אלא רק כדי לעשות נחת רוח לבעלה. והדוגמה השלישית, הכנסת שום משלה, אומר הרשב"ם שמדובר על נכסי צאן ברזל. כלומר, נכסים שהאישה הביאה בנדוניה, והבעל מתחייב לשלם את מלוא שוויים בעתיד, אם יפחתו. וגם כאן, לאישה יש ביטחון מיוחד בנכסים הללו. לכן קוראים להם צאן ברזל. ביטחון מיוחד שבהכרח מוביל למסקנה שוויתור שלה עליהם הוא כנראה ויתור לא רציני. לא רצוני ולא רציני, וויתרה רק כדי לעשות נחת רוח לבעלה ולא משום סיבה אחרת. התוספות כאן בדף ממתת עמוד ב' מצטטים את גרסת רבנו חננאל, שפרש בדוגמה השלישית שלא מדובר על נכסי צאן ברזל, לסוג אחר של קרקע שהפוך, שדווקא הבעל משעבד לאישה כפירעון הכתובה, כמו הדוגמאות הקודמות שראינו, לא ניכנס לעניין הזה. סוף דבר, המסקנה בשלב הזה היא שאישה שמכרה נכס לבעלה, מחיר קיים. וכל הסברה הזאת של נחת רוח עשיתי לבעלי, היא סברה שנכונה רק כאשר מדובר על אותן שלוש שדות ייחודיות. אז קצת קיצרנו בדברים היום, ושוב כך דרכה של בבא בתרא, שהדפים הולכים ומתקצרים, אז אנחנו עומדים כאן, כי סיימנו את הדף של היום, למרות שאנחנו קצת באמצע משפט, כי הגמרא תמשיך ותבחן את המעמד של נכסי מילוג. דיברנו באופן מיוחד על אותן שדות שהבעל שיעבד לאישה, אבל מה קורה עם נכסי מילוג רגילים? האם כאן מועילה המכירה מצד הבעל, מצד האישה? אבל את אלה בעזרת השם עוד נראה מחר כאן בדף נון. ערב טוב לכולם.